20 שירי אהבה ושיר אחד על מרק קובה, שיר אהבה מספר 18, שיר ראשון. מצולם בסניף סטימצקי, בפרץ סנטר בדימונה. מצלם אסף קוגלר, בימאית אדיבה גפן. שיר ראשון. מה יש לנו עכשיו? תלולית קטנה במין גינה, בקושי מחזיקה בנוח כוס טרקיז אשכוליות. חצי בדיחה שהיא שלנו, ויד שמתקשה לחפון את הגרעינים ואת הקליפות, כי היא רוצה עוד יד. אני אומר לך, באמת אני אומר לך, שלא ראיתי יופי עד שלא ראיתי יופי. ואת בג'ינס חדש ובחולצה מסין, ובזיכרון חלום פחות ממקסים, ומולנו התריסים, ולפנינו החמסים. מה יש לנו עכשיו? לי יש את שמך. ועיר בלילה שאמרה לי, לך, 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 אליה לך. ולך יש אוהב שפחד להתלכלך, ובסוף רעד מול כל החום שבעינייך, כל החום, ויש לך את החום והחום ואת מה שאינו תום, כי הוא חכם מתום. ויש לך את התלולית, ולהיות איתי בשלולית, ואת האומץ, לב כמו מגלית, ואת הידע, זה לא באמת בלב. אנחנו יודעים שזה לא באמת בלב. זה כאן, בגן, וכבר 10:50.